כן, שלום לכם, כאן אבי מטקטיקה לייל. הגיע אליי בחור נחמד ולקח מאיתנו נרתיק חיצוני שיושב על החגורה מבחוץ לאקדח בול אולטרה לייט, יושב עליו טוב, יושב עליו בול, יש לנו את זה גם בצבע חום וגם בצבע שחור, זה עבודת יד, אור בפלו לבול אולטרה לייט. כאן אבי מטקטיקה לייל, שלום לכם.